מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה לתלות מודעות שנראות אחד לאחד כמו המודעות של חברת החשמל הישראלית. כל צוות יקבל משהו כמו 400 מדבקות. את המדבקות אנחנו רוצים שכמה שיותר אנשים יראו אותם, אז הרעיון הוא לשים אותם על כניסות לבתים, מי שרוצה על כל דלת בכל בית, בכל דירה, בכל בניין מגורים. אנחנו מאוד מאוד מקווים שלא יהיו משטרה או פקחים או שום דבר כזה, אין שום סיבה, דיברנו עם עורכי דין, מה שאנחנו עושים חוקי לגמרי. המטרה של הפעולה הזאת זה למחות על הענישה הקולקטיבית החמורה שמתרחשת עכשיו בעזה. איסור על מעבר סחורות, צמצום אספקת הדלק והסולר, ובקרוב, אם בג"ץ ירצה, ובעצם זה דבר שגם קורה בפועל עכשיו, צמצום זרם החשמל לעזה. אז יש לנו הפסקת חשמל ואנחנו מתריעים על גל הפסקות וניתוקי חשמל. הפסקת זרם החשמל היא צעד של אין ברירה ואנו נאלצים לנקוט בו בגלל שבעירכם שוכנות מפקדותיו של צבא הפוגע באזרחים בעזה. בעצם צעד מקביל לצעד שמדינת ישראל עושה בכך שהיא פוגעת באזרחים ועוד מבקשת את סליחתם המגוחכת על זה. נשמח להשיב את זרם החשמל לעירכם מיד כשתיפסק הפגיעה באזרחים בשטחים הפלסטינים. הפעולה הזאת נועדה בעיקר לעורר מודעות בקרב הישראלים שחיים פה מבלי לחשוב מדי יום ויומו על הסבל וההתעללות שעוברים האזרחים הפלסטינים שנמצאים בעזה, שנמצאים תחת מצור. אני מקווה שכשמישהו בתל אביב או בירושלים או בחיפה, בכל אחד מהמקומות שתלינו את הדברים האלו, יקום בבוקר ויראה את זה, בתחילה יחשוב שהפסקת חשמל קרבה, ואחר כך יקרא קצת, ואולי הוא יחשוב וואלה, אולי באמת מה שאנחנו עושים הוא לא הגיוני, אולי זה לא צעד נכון, אולי זה צעד פוגעני מדי.